כשאדם שיודע שאישה זה חמור, או אישה מן החמור, כשאדם מתחתן, הוא מתחתן עם חמור, לא משנה עם בן אדם. ומה שאתה אומר, אני שומע תפוך. אתה תגיד לצבא, תשמע פטיש, תגיד למספריים, תשמע מברג. אמרת למברג, עמד במספריים, אני אמרת למברג, אז הוא מבוטקים עד הבוקר, מה הוא אמר? יש כאן גמר של עד בחמור, מה עד בחמור זה... כמו שחמור יורד, גם אישה יורשת. אמרו לו כאן, אדם פונים לכם כך.